אורי בן 13, ממש מתקשה לקום בבוקר, כל בוקר זה אתגר ממש גדול להעיר אותו, לא משנה מה ניסיתי, פרסים, אפילו אנשים, אני חייבת שהוא ייקח אחריות על עצמו, וידע שכמה שזה חשוב גם בשבילו לקום לבית ספר בזמן, אני בינתיים מתקשה, אני ממש חייבת עזרה לדעת איך לנהל את זה נכון. ג'קי יקרה, יש כאן בעיה שמטרידה המון הורים. כשילד מתקשה לקום בבוקר, זה הרבה פעמים מכניס ללחצים מיותרים. לדעתי כדאי להזמין את הבחור לשיחה ברוח טובה, בשעה נוחה, בטח לא בבוקר. אנחנו מתחילים איתו בשאלה כללית, מה נשמע, מה העניינים, מה מעסיק אותך, מקשיבים באמפתיה, כי אנחנו זוכרים איך היה לנו להתבגר. מבלבל או פשוט, תחושה שלא מבינים אותי, תחושה שאין לי שליטה. אחרי שהתחברנו לקושי הכללי, אפשר לומר מה מפריע לי, אמיתי, מהלב. כשאתה לא קם, אני מתעצבנת, ואז אנחנו רבים, ואחר כך בעבודה אני לא מרוכזת, ואני בטוחה שגם לך זה לא נעים. ועכשיו, בשונה משיחה עם ילדים צעירים, שנגמרת הרבה פעמים בסימני קריאה, נכון? כנסו למקלחת. אם מתבגרים, אנחנו ננסח את הבעיה או את ההזמנה לפתרון בשאלה. איך אתה מציע שנפתור את זה? ואז להקשיב, אולי הוא יאמר, אבל אני נורא עייף, ואז אנחנו נצטרף ונאמר גם, נכון, בגיל ההתבגרות הגוף עובד נורא קשה. אז מה בעצם אתה מציע? לישון יותר מוקדם, לעצור מסכים קצת לפני כדי שהמלטונין יתחדש ותצליח להירדם מוקדם יותר, אולי להפסיק לישון צהריים, אולי לשים את השעון המעורר של הטלפון דווקא במטבח, ואז אתה נאלץ לצאת מהמיטה לחבוט אותו. תאמינו לי, למתבגרים שלנו יש המון רעיונות יצירתיים, לפעמים צריך רק לעצור, להתחבר ולהקשיב להם. איתי בן 11 וחצי לא מצליח לשמור על סדר בחדר שלו. עכשיו אני אמא קיצונית בניקיון, ממש פריקית, זה נורא נורא מפריע לי. והוא לא מצליח להפנים את זה, וכל פעם גם ההערות אינה על אותו דבר. לדוגמה, הגרביים שלו תמיד זרוקות איפשהו בחדר, בכל מקום חוץ מהסל גביסה. אני לפעמים מנסה שהוא יבין שניכר זה חשוב. הגעתי כבר למצב שאני אומרת לו, בבקשה רק תכבד אותי, כאילו תעשה את זה בשבילי. איך אני גורמת לו להבין שזה ממש מכעיס אותי, שזה ממש קשה לי, שהוא באמת חייב להבין שהוא צריך לשמור על סדר וניקיון, קודם כל בשבילו, ואחר כך בשבילי. ג'קי, למתבגר שלך מאוד קשה להבין או לראות את החשיבות של סידור החדר כמו שאת רואה את זה. מתבגרים עסוקים בצרכים שלהם והם מכווני הווה, בניגוד אלינו שאנחנו מכווני עתיד. הם מאוד עמוסים, יש להם סדרי עדיפויות אחרים, הראש שלהם עסוק כל הזמן במי אני, מה אני, אוהבים אותי, לא אוהבים אותי וכולי. אני מציעה להתאים את הציפיות לגיל ההתבגרות. אולי צריך להתפשר על הפנטזיה שהחדר יהיה מתוקתק. אני מציעה להתחיל עם פשרה, עם מטרה אחת קטנה וגם ברורה. אולי מספיק שהבגדים המלוכלכים יגיעו למכונת הכביסה. האתגר שלנו בתהליך הזה הוא לעודד את המקומות שהוא כן מצליח. גם אם הוא שם כביסה רק לפעמים, להאיר בפניו את זה שהוא יכול ושזה מאוד עוזר. כשנצליח בזה, נציב את היעד הבא.